איפה הכבוד של משרדי הרווחה בקריית ים לאנשים? שופו איך משמידים תיקים של אנשים, חבר'ה. בבקשה. רווחה, ביטוח לאומי, פרטים של כל מי שהיה מטופל אצלהם, חבר'ה. תראי איך, באיזה זלזול זרקו את המסמכים של אנשים. ככה היום רווחת קריית ים וכל רווחה בשכונות אוכלוסייה, תראו איך התיקים שלכם מתפזרים גם, חבר'ה. הנה למה אחר כך עונים לכם, אין שירות ואין כוחות. שופו, רווחת קריית ים, אתם צריכים להתבייש. על מי היום לסמוך? על איזה אוסיות אם לבד משמידים תיקים שלנו? מזל שאין פה תיק שלי, אבל יש פה מלא תיקים של נשים. הנה, בבקשה, חבר'ה. זה הזלזול. בבקשה, רווחת קריית ים, אתם צריכים להתבייש.